באופן מודע או לא מודע, לא מודע. דיברנו על זה לפני שבוע, לגבי המרגלים. והוא הדין לגבי קורח. רש"י אומר בהתחלת הפרשה, שמה שהניע את קורח זו הקנאה. הוא אמר ככה, לקהת היו ארבע בנים, אמרם, יצהר, חברון וזיין. עכשיו, אמרם הוא הבכור, יש לו שני ילדים, משה ואהרון. משה רבינו לקח את המלכות ואהרון את הכהונה. עכשיו מגיע, למי נותנים את הנשיאות? מגיע לאח השני, יצהר, קורח בן יצהר, מגיע לי, אבל הנשיאות ניתנה לאליצפן בן עוזיאל. אמרם, יצהר, חברון, עוזיאל. זה לא ישר. כלומר, הוא קינה. אני רואה אדם אחר, שיש לו דברים שאין לי, כסף, מעמד, כבוד, יופי, כוח, קשרים, פופולריות, ואני חש שזה מאיים בי. הקינה היא אחת האסונות הגדולים בעולם. הקינה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם, לא מן העולם הבא. מן העולם הבא כולם יודעים, אלא מן העולם הזה. זאת הבעיה, מן העולם הזה. בספר כד הקמח של רבינו בחיי הוא מביא את הפסוק, חיי בשרים לב מרפא ורקב עצמות קינה, משלי י"ד. לב מרפא, לב ישר, טוב, שמרפא את עצמו. חיי בשרים, חיי שלווה ושקט, ורקב עצמות קינה. קינה זה רקב, רקב שאפשר לרפא. זה לא לב מרפא, זה ללא תרופה. וכן מסילת ישרים באריכות, פרק י"א. אגב, הוא מזכיר את קורח לא ביחס לקינה, אלא ביחס לרדיפת כבוד. אבל הרבה פעמים זה קשור. אני מקנה ורודף כבוד. ופוטה תמיד קינה. תמיד קינה. פוטה, פטי, הקינה תמיד. הוא לא ייהנה אפילו במה שיש לו. הוא מדרג כל מיני סוגים של קינה. הוא גם נותן להם את הפתרון. אין אדם נוגע במוכן לחברו, אפילו כמלוא נימה. יום ל"ח עמוד ב', הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד בדיוק מה שהוא צריך לקבל, לא מילימטר יותר, לא מילימטר פחות. זה הכל. זה הפתרון, אמונה בשם, שהכל מדויק. למה יש לו הרבה ולי מעט? אנחנו לא יודעים את הסודות של הנהגה האלוקית. למה אברהם אבינו היה עשיר מופלג ואליהו הנביא היה עני מופלג?
איש אזור אזור, בת במתנם, כל מה שהיה לו, בגד, זה כל רוח חושו. כן? יש מקום שהרב קוק אומר על ירידת הדורות של בני ישראל, אבל כשהעמון מתעלה. נכון. כמו שיש איזשהו סך רוחניות בעולם. נכון. אז ככל שלצדיק יש יותר, יש פחות לעמון. נכון. יש משהו כן נוגע בשל חברו. ש? שהוא כן נוגע בשל חברו, כי כשהצדיק יותר צדיק, אז העמון פחות. כשהצדיק יותר צדיק, ההמון מפסיד. ולכן אני לא רוצה שהצדיק יהיה צדיק, כי אז אני אפסיד. אבל להיות צדיק אין בזה שום בעיה. כל הקינה היא מה שאמרתי רשימה. הכבוד, הכסף, הבריאות, היופי. בזה יש קינה. קינה רוחנית זה דבר יותר מורכב. אם כן, אהרון הכהן לא קינה, הוא מסיים מסילת ישרים, ושרה קינת אפרים. אפרים לא יקנה את יהודה, זה פסוק, ישעיהו יהודה לב. יהודה לא יצר את אפרים. האם הוא מאבקים וקינה? לא, הסתדר. אבל הוא מוסיף. אבל זו מדרגת המלאכים שכולם שמחים בעבודתם ומקומם, וזה לא מדרגה שלנו. אז מה הוא רוצה מאיתנו? טוב, נעשה כמיטב יכולתנו, אבל לא נחשוב שזו מלאכה קלה. יוצר משרתים אשר משרתיו כולם עומדים ברום עולם ומשפיעים בירה אחד בכל דירו אלוקים מלך עולם. כולם אהובים, כולם בורים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם עושים בימה ובירה סוד קונם, וכולם פותרים את פיים קדושה ובטרה בשרה ובזימה ומברכים ומשבחים ומפארים ומקדישים ומליחים. וכולם מקבלים עלינו לכל שם מזה מזה ונותנים באהבה רשות זה לזה להקדיש עצמם מנחת רוח, בשפה ברורה ומנימה. בבקשה מלאך, תשבח, אני אשבח. כל מלאך, תפקידו. כל אדם, שורשו ממרומים. מקבלים מצבו הכלכלי, וכן הלאה. ודאי יש ברירה חופשית, לא בזה מדובר. אהרון הכהן לא קינא במשה רבינו. משה רבינו, התווכח, לא אלך, לא אלך, לא אלך, מי אני, מה אני, בסוף יצא המרצע מן השק. השם אמר לו, אהרון בא לקראתך ושמח בליבו, אני בא. כלומר הוא חשש משה רבינו שמשה רבינו שזה יחיב לאהרון הכהן. הוא היה הבכור, הוא היה מישראל, מבני ישראל, 60 שנה, משה רבינו היה בכל מיני מקומות. מגיע לו להיות מנהיג. אז ודאי זה יפריע לו. ודאי כשיבוא, יגיד למשה רבינו, יופי, יופי. אבל בליבו, יקנה. זה סוג של קינה שמונה מסילת ישרים. מבחוץ, יפה מאוד, כל הכבוד, שמברך אותך, אני שמח מאוד, אבל בפנים. מציק לו. אבל השם יודע מה קורה בלב, ושמח בליבו. כן? אמר משה רבינו, אני בא. חז"ל אומרים, כיוון שהוא שמח בליבו, הוא אהב את כל עם ישראל, אהב את הכל, הוא נשא על ליבו שמות בני ישראל וחושן וכו'. מורה נבוכים, ג' י' ב', של הכבדה, צדיק ורלו. אבל לפני זה, יש לו הקדמה, ריכוך ארטילרי, כדרכו בקודש. צרות לאדם, יש שלושה סוגים. אגב, זו חלוקה מפורסמת של הרמב״ם, שנמצאת אצל כמעט כל הפילוסופים הגויים. מורה נבוכים תורגם, לא יודע לאיזה שפות, תורגם.
ימי ערבית, אבל גם תורגם לעוד שפות. יש צרות מהטבע, מחלות, רעידות אדמה וכן הלאה, אבל סך הכל לא נגזים. רוב האנשים לא חולים, לא, לא, לא. אבל צונאמי נפטו 5 מיליון, אבל נותרו אותו 8 מיליארד, אוקיי? מגפה ספרדית, גריפה וצ'פעת ספרדית, ומתו 100 מיליון. בסדר, נשארו 8 מיליארד, לא, לא להגזים. מחלות, רעידות אדמה, בסך הכל, הרוב, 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 בסדר. ומה עם המיעוט? בסדר, נסביר את הכל. אבל קודם, תמונה. ב', צרות שאדם עושה לחברו. זה יש הרבה יותר. אבל גם זה לא נגזים. לא כל יום מרגים אותך, לא כל יום גונים אותך, אפילו לא כל יום מעליבים אותך. לא כל יום. מלחמה זה נורא. מלחמת העולם השנייה, 56 מיליון הרוגים, אבל רוב הזמן אין מלחמות. לרוב העמים. נהרגו עכשיו באוקראינה 50 אלף, לא יודע כמה. בסדר, אבל לא 8 מיליארד. אני לא נגזים. אבל סוג שלישי הם הצרות שאדם עושה לעצמו. הוא מנהל אורח חיים בלתי בריא, אחר כך הוא סובל. למה צדיק ורע לו? הוא מציק לכולם, הם מציקים לו בחזרה. למה צדיק ורע לו? הוא מקנה בזולת. יש לו כלי פלסטי, רוצה מזכוכית. יש לו מזכוכית, רוצה מכסף. כסף, מזהב. זהב, מיהלום. במקום לשמח במה שיש, הוא מקנה במה שאין. ובזה, אומר הרמב״ם, הוא הורס לעצמו את החיים. פתגם ידוע. אתה יודע מי האויב הכי גרוע, הכי גדול של האדם? הוא בעצמו. יש אגדה של הגויים מימות הביניים, הקנאי והחמדן. בא, לא יודע מה, הנביא אמר לחמדן והקנאי, אחד מכם יגיד לי חול, אני אתן לו, אבל לשני פי שניים. אמר החמדן, מה פתאום שאני אגיד? לא מקבל יותר. אתה תגיד. מה פתאום שאני אגיד? לחצו אחד על השני. אמר חמדן, מה אכפת לך? תגיד. תגיד שרוצה כל הכסף וכל הזהב שבעולם. אבל זה הפריע לו שהוא יקבל פי שניים. נתן לו מכות ואמר, תגיד. אמר לו הקנאי, אני אגיד, אבל אתה תתחרט. תוציא לי עין אחת. זהו. נוציא לו שני עיניים, אחד שתומיים, אחד עיוור. משל קדום, גם הובא בספר אורחות צדיקים, שער הענווה, שער הקינה. אבל בקיצור נמרץ. גם אני אמרתי בקיצור נמרץ. לרמב"ם, עושה צרות לעצמו. והתנ"ך מלא מזה. קין קינה בהבל, אחי יוסף קינו בו, קורח שלנו, בלעם קינה, שאול קינה ודוד, היכה שאול ללבב, דוד לראותיו, דואג, אחי תופל, גחזי, אדוניה בן חגית, אבשלום, ירבעם, עוזיהו, והראשון לכל המקנאים, הנחש, שקינא באדם הראשון. טוב, הנחש זה היצר. אומרים בחז"ל, נתנו עיניהם במה שאינו שלהם, נתלה מהם מה שלהם. כלומר, זו קטסטרופה עולמית, נמשכת לדורות. לעתיד לבוא, יחזקאל המזיין. ואתה, בן אדם, קח לך עץ אחד וכתוב עליו יהודה ובית ישראל חבריו. ולקח עץ אחד וכתוב ליוסף, עץ אפרים וכל יוסף חבריו.
וקרב אותם אחד אל אחד, והיו לך לעץ אחד, והיו לך עדיים את ידיך. אבל זה יהיה לעתיד לבוא. אורחות צדיקים גם מעריך בזה. במגריות הנפש. מקנה ביופיו, בגבורתו, באושרו. למה? גריות. איזה גריות? הוא לא חפץ במה שגזר עליו ריבונו של עולם. ולכן הוא מתאבל תמיד, הוא מסכן, שכלו מתקצר, הוא לא מצליח להתפלל, הוא לא מצליח ללמוד. חכמים התפללו, תפילה ידועה. שלא תענה קינתי על האחרים, שלא תהה קינתי על האחרים, ולא קינת האחרים עליי. אמרנו, בספר התניא, פרק י' ב', הרהורים רעים. מה עושים עם הרהורים רעים? הרהורים רעים, מיד יסיר דעתו, על המקום, על המקום. הרהורים רעים, בבקם הקוף-חף, בערך, אין אדם ניצל מהם בכל יום. אז מה הוא אשם? הוא לא אשם שבאים לו הרהורים, אבל הוא אשם שנייה אחר כך. האם הוא מקבל, או שהוא דוחה. קשה כי שאול קינה, רשפי הרשפי אש שלבטיה. ירד לגיינום, הקינה שורפת אותו. תסכול, עצב, כעס, חוסר סיפוק, שוגה בדמיונות, שאם הוא ישיג מה שאין לו ויש לחברו, יהיה מאושר. לא נכון. אפילו לא ראיתי איפה הוא כתוב. אדם לעבירות יש מחסומים, החברה. הוא מתבייש. פה הוא לא מתבייש. זה בפנים, זה בלב. אי אפשר לדעת מה יש לו בפנים. אמרנו קודם, נגיע לניתוחים הנפשיים, שיש החמדן וקנאי. הקנאי הוא מלך חמדן. הוא חומד והוא מקנא. חומד, הוא יש לך סוודר יפה, יש לך כיפה יפה. אני רוצה שיהיה לי. אני קנאי, למה לך יש ולי אין? אבל בשפות אחרות, אירופאיות, באנגלית, ג'לוזי, אנבי. שתי מילים. אצלנו זה מורכב. ג'לוזי, תרגמנו, קינה. אין לי חמדה. מה נפקא מינה מהם? קינה, אני אוכל את עצמי מאובדן עמדה לאדם אחר. הדוגמה ידועה, קינה. קינה את אשתו. אני חושד. אדם הוא חושד שאשתו בגדה בו. כי היא חייכה לשכן. היא מקנה בו. כי הוא במקום עבודה 14 נשים. והוא העובד היחיד. היא מפחדת שהם ייקחו אותו. הוא מפחד שהשכן ייקח אותה. דאגה לאבד מה שיש לו. אין לי? לא. יש לי רצון להשיג דברים. כל דבר יפה, אני רוצה. הוא שר יפה, גם אני רוצה לשיר יפה. יש לו כסף, גם אני רוצה כסף. מה יותר גרוע? כל אחד יותר גרוע. הקנאי יותר גרוע. יש לו טינה, יש לו שנאה כלפי השני, שמאיים על מעמדו, או לקח לו מעמדו. החמדן, לא. הוא רוצה דברים. אבל מצד שני,
הקנאי מקנא. אם יש איזה סיבה לקנא, אם אין סיבה, הוא לא מקנא. אבל החמדן, הוא רוצה יותר ויותר ויותר, הוא לא נגמר. החמדן. מי שרוצה 100, ומאה רוצה 200. הרבה פעמים הקנאי הוא גם חמדן. וחמדן הוא רק קנאי. אז בעברית יש מילה אחת. אבל אמרת חמדן, בסדר, כדי לתרגם מלועזית. החמדן רוצה, רוצה, רוצה הרבה. הקנאי, יש לו טינה, לעומת מי שהוא חושב שהוא לקח לו ממנו, או עלול לקחת ממנו. כלומר, אנבי זה בחפצה. ג'לזי זה בגברה. ככה כותב רב חיים. לא לגבי זה. זה בחפצה. אני רוצה את החפצה הזה. לא אכפת לי שתהיה לך חולצה. אני רוצה גם חולצה כזאת. הקנאי זה לא בחפצה. אני לא צריך את הדבר הזה. אני רוצה שיהיה לו. הוא לוקח ממני. וכולו וכולו. הבנו. כן. זה רב צריך לומר, עמדת סופרים תרבה חוכמה. לא קינת סופרים. צריך לומר קינת סופרים תרבה חוכמה. מה זה צריך לומר? ככה כתוב. הוא יודע. אני רוצה לדעת יותר. פה נוגע בנקודה כואבת. הקינה, אמרו הפסיכולוגים, הסוציולוגים, הכל הלוגים במיניהם, זה מה שמקדם את החברה. אני מקנה בך, אז אני רוצה להשתכלל, אז אני לומד, אז אני ממציא מכשיר יותר טוב משלך ואתה יותר טוב משלי, וזה מזיז את התחרות ואת הקדמה וכו' וכו'. כל החברה בנויה על קינה. כל ההתקדמות, כל הכלכלה, הכל בנוי על קינה. איך כתוב בפסוק? גנבו לי את הפסוק. מי גנב לי פסוק? בספר קהלת. וראיתי את כל העמל. וכל כישרון המעשה, כי הוא קינת איש מרעהו, קהלת. כל המעשה, כל מה שזז בעולם, כל הכישרון, כל העמל, קינת איש מרעהו. כבר אמר הרמב״ם, לולא המשוגעים, לא נבנה עולם. ואמרו על הרמב״ם הזה, נכון? והעולם באמת נראה ככה. אז זה התחרות. אבי הכלכלה המודרנית, שכמובן שכחתי שמו, אירי, אירי, לא, סקוטי, סקוטי, אדם סמיס, אדם סמיס. מה שמזיז את גלגלי הכלכלה, זה הרווח של האדם. הוא רוצה להרוויח יותר ויותר. זה הכל. אז זה באמת מלא מחלוקות וכו'. הוא קינת איש מרעהו. קינת סופרים תרבה חוכמה. אני רוצה, אני רואה, אתה יודע הרבה. אני אדע יותר ממך. לא, אני אדע יותר, יותר, יותר. אז זה טוב. אבל כתוב, חוכמת סופרים תשרח. אני הרבה חוכמה, כי להיות חכם יותר ממך.
אבל החוכמה שלי היא מסריחה. היא רקובה. רקב עצמות תקינה. היא רקובה. היא מסריחה. בעיה. יש קינה טובה. ותקנה רחל בלאה רשי במעשיה הטובים. היא עושה מעשים טובים. גם אני רוצה לעשות מעשים טובים. מעולה, נפלא, דוגמה. לא למה היא ולמה לא אני. מעשים טובים. היא כן, הקינה, היא גורמת למועקה ותסכול ועצבות ולפעמים הערת עצמית נמוכה. האם הקינה גורמת להערת עצמית נמוכה? או הערת עצמית נמוכה קינה? מחלוקת הפסיכולוגים. ואלו ואלו דברי פסיכולוגים. ויחד עם זה, היא מזיזה את הדברים. נכון, אבל זה לא האידאל. הרב קוק, חזון הצמחונות. גלגל החיים ינוע. לא בכוחה של קנאת איש מרעהו, כי אם בכוח עוז אהבת שם השם ודרכיו. החיים יזוזו, הכלכלה, הארגון, מאהבת השם ואהבת דרכי השם. השם הוא טוב, טוב לכל, לחמה וכל מעשיו. זה מה שיהיה בעתיד. זה לא נכון שרק התחרות יכולה להזיז דברים. למה העולם מתקדם רק בזכות קינה? למה? איך זה הגיוני שהעולם מתקדם רק בזכות קינה? הרי לכאורה, אם אדם מקנא ומקנא, בסוף הוא... בסוף הוא... או שהוא ייכנס לדיכאון, או שהוא, לא יודע מה, יסיים את החיים, כאילו מתישהו זה ייגמר, לא? או שהוא ייכנס לדיכאון, או שהוא... לסיים את החיים. מה זה? ימות. זה הורג את עצמו. אבל זה לא קשור לנושא. יש אחד, הוא מייצר איזה מכשיר, מרוויח מיליונים. אני ארוויח יותר מיליונים ממנו. מה? אז זה מציע מכשיר יותר טוב. אז הוא מקנה בי עוד יותר ועוד יותר טוב. אז הצורכן מרוויח מזה. הקינה היא מקדמת. אבל אם אדם, הוא מציע מכשיר. שימציא, גם הוא לא בשביל מה להמציא מכשיר, הוא מעדיף באותו הזמן ללמוד תורה או לטייל בגולן, זה לא... אז זה המניע של כל הכלכלה, של כל החיים, זה הדבר הזה הרקוב של הקינה, אבל זה באמת רקוב, כן? הקינה עצמה בסוף יכולה להוציא גם פירות הדברים. מה? הקינה בסוף יכולה להוציא גם פירות. זה מה שאמרנו, רחל, מעשה הטובים של לאה. אז זה משהו אחר. זה לא קינה במובן שלנו. אבל כתוב ותקנה. בסדר, בשביל זה יש רש"י. המשורר הרומאי אובידיוס. לא רשמתי את כל השיר שלו, כי זה מבזבז לידיו. הקינה בית קודר ללא אור. אוכלת נחשים. אוכל את עצמה. הבנתי. הקנאי, הוא לא צריך עונש. הוא מעניש את עצמו. הוא אוכל את עצמו כל החיים. הוא צריך להעניש אותו. אז הקינה אוכלת נחשים, אבל יותר טעים, אוכלת את עצמה. ובזה מאכלה את עצמה, כן? הקינה הטובה, למה היא מתעוררת כשאדם רואה אצל אנשים אחרים? אם היא באמת אמיתית, שתתעורר לאדם מעצמו, היא בבקשה. לא, זה לרחל. אישה טובה, צדיקה, עליונה, נשגבה. ראתה מעשים טובים של לאה, גם אני רוצה. או, יופי, דוגמה. למשל, אתה בחור טוב וצדיק ונפלא ונחמד. אתה רואה. את הרב צרויה,
את הרב סוברי, גם אני רוצה להיות כזה. לא בשביל הכבוד, לא חושב שאני כבוד, זה רק עם ראש. אבל גם אני רוצה צדקות כזאת. אורות התחייה למתחת, בעקביתה דמשיכה, חוכמת סופרים תשרח. ככה כתוב, בסוף משנה סוטה. אומר הרב קוק, מה זה תשרח? תירקב, תיעלם. תתבטל צורתה הקודמת ויוכל בחטא ויוכל להיות מאיר, יוכל להיות מאיר אור הנשמה של החוכמה העליונה מכל קינה שהיא למעלה מחוכמת סופרים. סופרת חוכמת סופרים מתוך קינה. זה בעיה פה עם השאלה שלו, הוא לא מבין מה זה קינה, כי פה בישיבה אין קינה, אבל יש עוד מחוץ לישיבה, יש עוד מדינה, שמעת? הוא לא, הוא חי ברגע. ידעת שיש עוד מדינה? עוד מדינה? לא, הוא... יש. אז... חוכמת סופרים הזאת תיעלם, והיא החוכמה העליונה מעל הקינה. כן. ג'לוזי, אין אנבי, כן. יש עוד סוג, האם יש עוד סוג של קינה, מה שכתוב על פנחס, ויקנה לאלוהיו? זה משהו אחר. ויקנה פנחס זה התלהבות קודש לשם. עיין מסילת ישרים, פרק י"א, לא, פרק י"ט. מי שאוהב את השם, זה כואב לו, הוא רותח אם מבזים את השם. לכן הוא הולך ופועל וכולו. אבל לא מתוך שנאה, אלא מתוך אהבת השם. האם הרב הדיין פגש לפעמים בבית דין אנשים שמקנים אחד מהשני? תשובה, לא פגשתי אנשים אחרים, רק... אה, אבל פגש אנשים אחרים. רב אחד סיפר לי, הרב יהושע בן מאיר, היה קצין ברבנות הצבאית, אחרי לכשרות, זה ישנו וזה, זה, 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 בננות, אין הכשר. לא, יש הכשר של רב אחד. רב של הקיבוץ של הבננות, או מושב של הבננות. טוב, הוא חייב לבדוק. טוב, מה זה רב של מושב חילוני, מה, וזה, טוב. מגיע רב, צדיק, קדוש, לומד, ירושלמי. אומר, נבהלתי. אמרתי לו, כבודו נותן הכשר על הבננות? כן. מה הבעיה? אומר, זה על יד הירדן. והירדן זז. ואז זה משנה מצוות להיות בארץ. כמו שכתוב במשנה, הירדן שלקח מזה נתן לזה. יוצא שאי אפשר להפריש משיח בננות אחד לשיח בננות שני. יוצא שהוא המציא שיטה להפריש מכל שיח בננות לחוד. אז אמרתי לו, אם הבנתי, ברוך השם. אז כבודו אומר, הכל כשר. כשאמרתי לו את זה, התעלף. רצתי לג'יפ, הבאתי, יש כזה חומר צבאי, לורר מילפון, אבל מה קרה לרב? הוא אומר, אל תגיד לי כבודו אף פעם. רק הקדוש ברוך הוא כבודו, אל תגיד לי כבודו. הוסיף הרב יהושע בן מאיר, ואז לא מצאתי אף רב שהתעלף כשאמרו לו כבודו, אבל רב שהתעלף כשלא אמרו לו כבודו, פגשתי הרבה. איי, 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 איי. טוב, בקיצור, לעמוד על המשמר ולהאמין מה שהשם נותן לנו. מצליחים, עובדים, מתאמצים, סופו של דבר, ריבונו של עולם יודע בדיוק
מה אנחנו צריכים לקבל עד כאן היום.